שלום, ברוכים השבים לפרשת השבוע. השבוע אנחנו עדיין עם פרשת יתרו ועם 10 הדיברות שקיבלנו במעמד הר סיני מפיו של הקדוש ברוך הוא. אז אחד מהדברים המפתיעים ביותר ב10 הדיברות זה הפוליתאיזם. כן, קצת מפתיע, אבל יהובה בהחלט מכיר בקיומם של אלים אחרים, ולכן חשוב לו מאוד לצוות כבר בדיבר הראשון, הרבה לפני לא תרצח למשל, שאסור לעבוד את האלים האחרים הללו. וזה אולי נשמע מוזר לנו בימינו שאנחנו רגילים לחשוב על אל אחד ויחיד, אבל לבני ישראל של תקופת הברונזה והברזל גם היה ברור שישנם אלים נוספים, כפי שאפשר לראות למשל בשירת הים שלהם מהפרשה הקודמת שבה הם מעללים את יהובה שאין כמוהו באלים. וכך גם במזמורי תהילים רבים, כמו למשל מזמור פ"ט, השואל מי בשחק יערוך ליהובה, ידמה ליהובה בבני אלים, או מזמור פ"ב המעניין המדבר על אלוהים הניצב בעדת אל, הוא מציין שכל הנוכחים אלוהים הם ובני עליון כולם. ואם כבר הזכרנו את ראש הפנתיאון הכנעני, אל או עליון, אז בכתבי הקודש הכנעניים שהתגלו בעיר העתיקה אוגרית, מסופר לא פעם על אל הניצב בראשה של מועצה שמימית שכזו, אולי צבא השמיים אם תרצו. ובמה שנוגע לבניו של אל, מסמכי אוגרית מספרים לנו שלאל היו 70 בנים. וזה מעניין במיוחד לאור גרסת המגילות הגנוזות לשירת האזינו מספר במדבר. בגרסה הזו מסופר שעליון הנחיל גויים והציב גבולות לעמים כמספר בני אל, כי חלק יהובה עמו יעקב. והנה במקרה או שלא במקרה, ספר בראשית מספר לנו על מספר העמים שנפוצו לאחר המבול מזרעו של נוח, וגם מהביצית של נוח כנראה, מכיוון שלא היו ניצולים אחרים מהמבול, ומספר העמים מסתכם לא פחות ולא יותר ל70 בדיוק, ממש כמספר בניו של אל. וכל הממצאים הללו באמת שופכים אור על נוכחותם של האלים הכנעניים לאורכו ולרוחבו של התנ"ך, ולעיתים ממש לצידו של יהובה או לרגליו. אמנם אלים פגניים של עמים פרימיטיביים, אבל בכל זאת משפחה. אז כן, סטינו קצת מהנושא המרכזי של הפרשה הזו, 10 הדיברות, והייתי רוצה לדבר לא רק על הציוויים עצמם שקיבלנו במעמד הר סיני, אלא גם על איך הציוויים הללו הגיעו לידינו, מה שנקרא שרשרת המסירה. והייתי רוצה לשמוע מה יש לכמה רבנים מכובדים לומר על שרשרת המסירה הזו. בואו נראה. מלבד עצם מעמד הר סיני ואמינות התמסורת מדור לדור, כפי שכולנו יודעים עד כמה מקפידים ומדקדקים בבית הכנסת, שלא תהיה טעות לקורא בתורה. אם יש טעות בכתיבה, אסור לקרוא בספר תורה, זהו ספר תורה פסול. אם במקום ו' האות נראית כמו י', חייבים לקרוך את הספר תורה, להחזיר אותו, לא קוראים בו יותר עד שלא יתקנו אותו. מכיוון שיודעים שבתורה יש סודות אדירים, היא לא שלנו, קיבלנו אותה מהאלוקים וצריכים לשמר אותה ולהעביר אותה מדור לדור כפי שקיבלנו אותה. אותו ספר תורה בכל העולם במשך 3,300 שנה לא השתנה. וכולם כשמוצאים ספר תורה אומרים, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, כל הקהל אומר. ואם זה יש יותר אות או פחות, הוא פסול, לא קוראים בו. אתה מדבר על עדות? יש מישהו שיש לו עדות יותר מזה? כן, כבוד הרבנים אולי מפליגים קצת רחוק מדי בשבחה של שרשרת המסורה. סך הכל על אותיות חסרות ויתרות למשל, כבר דיברנו בפרשת ויגש, ושלא לדבר על הבדלים מהותיים יותר בין הגרסה שבידינו לבין גרסאות אחרות, כמו גרסת השומרונים, או תרגום ה70, או המגילות הגנוזות שהזכרנו מוקדם יותר.
מה גם שהתנ"ך עצמו מספר לנו על חוליות חסרות בשרשרת המסירה, כמו למשל בימיו של המלך יאשיהו, כשנמצא ספר תורה שאבותינו כלל לא שמעו עליו, או בימי עזרא הסופר שהקריא את תורת משה לבני ישראל, ואז הם גילו את מצוות הישיבה בסוכה, דבר שלא נעשה מאז ימי יהושע בן נון, ועוד דברים דומים שעוד ניתקל בהם בהמשך. אבל מה שאולי מוזר במיוחד זה שכבר בתורה עצמה שהוכתבה למשה מפיו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו מוצאים שתי גרסאות שונות לדברים שנאמרו לנו במעמד הר סיני, גרסת ספר שמות וגרסת ספר דברים. וכך למשל לא ברור אם הצטווינו לשמור את השבת כדי לתת לעבדינו ולעמותינו יום מנוחה, או שמא הצטווינו לזכור את השבת כי ביום השביעי שבת יהובה ממלאכתו. ולא ידוע אם מבין כל רכושו של רענו שאנחנו מצווים לא לחמוד, האישה היא הראשונה בסדר החשיבות, או שמא היא חשובה פחות מבית, אבל יותר מעבד, שור, חמור וכדומה. ונותר לנו רק לתהות איזו מבין הגרסאות הללו הייתה גרסה רשמית על לוחות הברית, ובאיזה כתב נכתבו הדיברות על לוחות הברית. האם באלף בית פיניקי, או אולי אלף בית עברי עתיק, בוודאי לא בכתב של ימינו שעוד לא הומצא אז. אז כן, נראה שפרשת יתרו משאירה אותנו בסופו של דבר עם יותר שאלות מתשובות, אבל אנחנו כבר באמת צריכים להתקדם, ואני מזמינה אתכם להצטרף אליי בפעם הבאה לדיון בפרשת משפטים, וללמוד על מערכת הענישה שנתן לנו יהובה, ושעדיין נשמרת עד ימינו במדינות כמו ערב הסעודית ואפגניסטן. אז להתראות בפעם הבאה.